40 שנה עמותת גשר פועלת על מנת לחבר ולאחד את החברה הישראלית כולה, תחת עולם תוכן ותרבות יהודית משותפת לכולנו. גשר היא עמותה יוצאת דופן בנוף הישראלי, מצליחה לשמור לאורך כל כך הרבה שנים על רלוונטיות ועל חיבור למציאות הישראלית. התנועה הזאת הפכה לאחת המשפיעות בתחום החינוך ובחברה הישראלית, וכשר החינוך אני יודע להעריך את פעילותה החינוכית בכל רחבי הארץ ואת השפעתה הברוכה. יום חג היום, חג כפול ומשולש. 40 שנה לארגון גשר, 65 שנים לבנג'י לוין, ו70 שנים לרב דוקטור דני טרופר, ידידי ורעי. כל בוגרי הארגון ופעיליו, ובאמת אני מרגיש זכות גדולה לברך אתכם. לא רק על ימי ההולדת האלה, אלא על פועלכם כל השנים, שמגשר על הפערים בחברה. לדני היקר ולבית גשר. בית גשר הוא לדעתי אחד המוסדות הכי מפוארים בכל מה שקשור בשיח בנוגע לדת ומדינה בחיינו. זה מדהים לחשוב ש40 שנה חלפו. אני עצמי זכיתי גם כצעיר וגם כבוגר לטעום את טעמה של גשר. שלום לכם, לכל באי חגיגת גשר. זכיתי להיות בהולדת של תנועת גשר, שאין ספק היום במבט לאחור שעשתה מהפכה בגשר שהיא בנתה אל היהדות, אל המקורות, אל המסורת, אל מה שמאוד מאוד חשוב לנו בכל סוגיית הזהות היהודית, כשהיא פתחה את השערים בפני כל חלקי העם. אז זה היה משהו מאוד משונה. היום תראו איזו הסכמה לאומית רחבה סביב גשר, כמעט מאחת ההסכמות הבודדות שיש לנו בעם היהודי. בשבילי גשר זה היה הרבה מעבר למקום שבו פעלתי ועבדתי, זה היה מקום שלמעשה היווה גשר לחברה הישראלית. הפעם ראשונה הסמינר של גשר שהדרכתי בו היה שבועיים מאז שעליתי ארצה, ומאז הרבה שנים הוא מלווה אותי. ומה שאני היום זה הוצב בזמנו במידה רבה בצוות של גשר, בסמינר של גשר. מדינת ישראל מורכבת מחלקים שונים של אוכלוסייה. גשר לקחה לעצמה את התפקיד ועושה את זה ממש כגשר מוצק ואיתן, בצורות שונות לחבר בין האוכלוסיות השונות, בעיקר בין דתיים חילונים, וכך היא עזרה לאין ארוך לעצב את הזהות היהודית של המדינה ובעיקר של העם. אני מכיר את הרב דני טרופר שנים רבות, אני מקווה שהמפעל הזה יעלה מעלה ובעזרת השם נהיה יחד שבטי ישראל. אני רוצה לברך את באי הכנס ובעיקר את גשר על 40 שנות פעילות. הם מתעסקים במהותה של הישיבה שלנו כאן בארץ הזו. המבנה המרכזי שמאחד את כולנו ביחד זה היהדות שלנו, וגשר שמרה על זה. שלום לכם, מזל טוב הרב דני. 70 שנה, לא הולך ברגל. אתה הרב דני בעצם זיהית בין הראשונים, לפני שזה הפך להיות טרנד שהתהום שבין דתיים לחילונים מחייבת טיפול, מחייבת מתיחת גשרים. אתה לא התייחסת לגשר רק כמעבר, אלא המשכת להתייחס לתהום, לבעיה עצמה. אולי דווקא בגלל שבאת מבחוץ, מי ששם לב, נשארו לו קצת שרידי מבטא, אז היה לך את היכולת לראות מה שאנשים שהם בתוך זה לא ממש שמים לב מרוב מריבות ורחש בחש. והמפעל הזה של גשר, שהוא כל כך גדול ומשתנה, הוא פושט צורה ולובש צורה, אבל התוכן שלו, המהות, הם תמיד אותו דבר. מאחורי כל הצלחה עומדים גם אנשים. ערב טוב לך, הרב דוקטור דניאל טרופר. מזל טוב, יום הולדת 70. תראה מה הספקת ב40 שנה ומה עוד יש לך להספיק עד 120. וגם לך, בנג'י לוין, מזל טוב, בגיל 65, משהו. גם אתה הספקת הרבה מאוד. כל הכבוד לכם, הלוואי כל העם גשר. אני רוצה לברך אותך דני, במלאת לך 70,
ולמפעל האדיר שהקמת רוב נחת והצלחה ותמשיכו. בהזדמנות הזאת אני רוצה גם לברך את העומד בראשה, את הרב דוקטור דניאל טרופר, שחוגג 70 שנה, ולאחל לו בריאות טובה והמשך עשייה חינוכית מבורכת ומגשרת. מגיע יישר כוח גדול לאנשים שיסדו את זה, לאנשים שהובילו את זה, ולאנשים שממשיכים להוביל את הארגון, לשמש גשר אמיתי בין החלקים השונים בחברה הישראלית. עלו והצליחו ויישר כוח. יוסיף לכם השם כהנה וכהנה, ויהי רצון שתזכו להמשיך להעמיד גשרים וחיבורים בין כל עם ישראל, ובזכות ארגונים שכמותכם נזכה כולנו לבשורות טובות, ישועות ונחמות. מזל טוב. אני רוצה לברך את כולכם ואותנו שבאותו מרד שהיה לנו נמשיך הלאה, כי המדינה והעם זקוקים לגשר וזקוקים לדני. אתה בדרכך המיוחדת כל כך ממשיך לעשות חיל ומאמינים לך. למה מאמינים לך? כי אפשר להאמין לך. בוגרים, מדריכים וחתן השמחה, דוקטור דני טרופר. במהלך 4 העשורים הללו, שעברו מאז שהתקיים הסמינריון הראשון של גשר, שבו השתתפו כ-30 צעירות וצעירים, מחציתם דתיים ומחציתם שאינם דתיים, עברו תחת ידה של גשר עשרות אלפי בני נוער. לכולם שמורה פינה חמה לארגון, למדריכיו, לעומד בראשו, ובעיקר למסר שאליו הם נחשפו. רבים מבוגרי גשר מתארים את החוויה שהם עברו במסגרת גשר כחוויה מכוננת, לא פחות. המידע שרכשו שינה את תפיסתם כלפי האחר והשונה. ארגון גשר הפך לאחד הארגונים המרכזיים בחברה הישראלית. הוא הפך לגשר, גשר שמצליח לחבר וגם לשבור את הסטריאוטיפים, אבל בצורה נינוחה, בדרך חברית ואמיתית. על כל אלה ועל תרומתך, דוקטור טרופר, אני שולח את ברכתי החמה. אני מאחל לך ולארגון שיסדת עוד שנים רבות של עשייה ציונית, עשייה יהודית ולאומית מבורכת. שאו ברכה.